שסעדה בבקשה תתחיל לדבר. בבקשה, משנה ליועמ"שית. הפובליציסט בית מיכאל כותב מאמר בעיתון הארץ, וחייב להאמר בהגינותו כי רבה, הוא כותב שמרי אזרחי זה סוג של מכבסת מילים. מרי אזרחי פירושו לעבור על החוק. מרי אזרחי פירושו לעשות מעשה עברייני. עכשיו אתם, חבריי חברי הכנסת שיושבים בו, שומעים את הדברים ומכירים את הדברים, ומה שאתם עושים, מחככים ידיים בענה. יודעים שאתמול בערב, בעקבות האמירות שלכם ומעשים שלכם, נעשים פרעות בחברה הישראלית. פרעות? אבל זה לא רלוונטי לכם. לא מעניין אתכם שאנשים עוברים על החוק, לא מעניין אתכם שאזרחי ישראל משלמים מחיר. תלמד מה זה הפגנה. חברת הכנסת קארין אלהרר, אל תכריחי אותי לקרוא אותך לסדר. הפגנה מותר וחייבים לעשות, וזה ראוי ולגיטימי. לעשות פרעות זה אסור. זה אסור בזאת. פרעות כמו בחווארה. אסור לעשות. חברת הכנסת גלעד קריב, אל תכריחי אותי לקרוא אותך לסדר. פרעות אסור לעשות, קריב, לשאלתך, פרעות אסור לעשות לא בחווארה ולא בשדה התעופה בן גוריון, כי כולם שווים בפני החוק. ולכן אני אומר, אתם היום מחככים ידיים בהנאה, בסוף אתם תשלמו את המחיר, ולדעתי אתם כבר משלמים מחיר. סעדה, אתם התחלתם בכל האירוע הזה. כי הציבור מדיר, למעט מיעוט סהרורי, הציבור מדיר רגליו מההפגנות הללו, ובעזרת השם, למרות האיומים, למרות הפרוטקשן, אנחנו לא נחשוש, ולטובת אזרחי ישראל נחוקק. תגיד לי, איפה אתה חושב שאתה נמצא? ואני מצפה מכם לקחת אחריות.